שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי שבשיעורים האחרונים למדנו איך בונים מטריצה מייצגת, בשיעור הזה נלמד איך משתמשים בה. בואו נתחיל. אז בואו נזכר תחילה מה המטרות שלנו. יש לנו v ו-u מרחבים וקטורים מעל אותו שדה, יש ל-t מ-v ל-u העתקה לידיארית. אנחנו רוצים למצוא מטריצה a, כך ש-t של v שווה ל-a,v. להשתמש בהעתקה פירושו לכפול במטריצה. התמונה זה מרחב העמודות, שימו לב למרכאות, כי זה הרי הכל עם קורדינטות, זה לא בדיוק שווה. מימד התמונה שווה לדרגת המטריצה, הגרעין זה מרחב הפתרונות של x שווה 0. המימד של הגרעין זה המימד של v פחות המימד של התמונה, כלומר n פחות הדרגה, בדיוק כמו מימד מרחב פתרונות של מערכת הומוגנית. זה מה שאנחנו מחפשים, שימו לב שמתוך הבנייה, כבר ראינו שמטרות 2 ו-3 מתקיימות. אופן הבנייה אומר לנו שבעמודות של המטריצה המייצגת יש קבוצה פורסת לתמונה, ולכן התמונה זה מרחב העמודות, המרכאות כי זה הכל לפי הבסיס B, ומאחר והתמונה זה מרחב העמודה, מימד התמונה זה הדרגה, שזה מימד מרחב העמודות, שזה אומר הדרגה של המטריצה. מה שאנחנו נעשה בשיעור הזה, אנחנו נלמד משפט שמראה לנו שגם המטרה מספר 1 מתקיימת. המטריצה הזו, איך עובדים איתה? t של v שווה ל-a,v. אם נרצה לדעת מה התמונה של איזשהו וקטור, ניקח את המטריצה ונכפול בווקטור. טוב, לא בדיוק בווקטור, בווקטור הקורדינטות. בואו נראה את המשפט. אבל תחילה נזכר איך בונים את המטריצה המייצגת כדי להראות, להבין את ההוכחה שנובעת מתוך הבנייה. אז בואו נתחיל. הנה v, מרחב וקטורי מעל שדה f, t מ-v ל-v, אופרטור לינארי, מזכירה לכם שכרגע אנחנו מתרכזים רק באופרטורי. b זה בסיס, v1 ו-2 עד vn, בסיס של v, נפעיל t על איברי הבסיס. אז המטריצה שעמודותיהם וקטורי הקורדינטות לפי b של התמונות, נקראת המטריצה המייצגת את t לפי בסיס b, ומסמנים אותה t לפי b. כלומר, אנחנו מפעילים t על איברי הבסיס v1 עד vn, מקבלים תמונות u1 עד UN, כותבים את התמונות באמצעות הבסיס הנתון, כלומר מחשבים את הקואורדינטות לפי הבסיס b של התמונות, ואותן אנחנו שמים בעמודות של המטריצה. ולכן שימו לב, העמודה הראשונה זה בעצם t v1 לפי b, כלומר לוקחים t של v1, מוצאים את הקואורדינטות לפי B, וזאת העמודה הראשונה. מה תהיה העמודה השנייה? Tv2 לפי B, וכן הלאה, והעמודה האחרונה, Tvn לפי B. אלו הקואורדינטות של התמונות לפי הבסיס B. זכרו את זה, כי נשתמש בזה בהוכחת המשפט שיבוא עוד רגע. והנה המשפט. אז V מרחב וקטורי, T מביא ל-V אופרטור ליניארי, B שזה v1 עד vn, בסיס של v ו-t לפי b, המטריצה המייצגת את t לפי הבסיס b. כל זה נתון לנו. אז הנה מה המשפט אומר. המשפט אומר, t לפי b כפול v לפי b שווה tv לפי b. במילים אחרות, מה כתוב כאן? שאם נכפול את המטריצה המייצגת בקורדינטות של V לפי B, המטריצה המייצגת לפי B בקורדינטות לפי B, מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים את הקורדינטות של התמונה. אנחנו רוצים את התמונה? טוב, את התמונה בדיוק? לא מקבלים. מה מקבלים? את הקורדינטות של התמונה. אבל זכרו, אם אנחנו יודעים את הקורדינטות לפי B, אנחנו גם יודעים לשחזר את התמונה עצמה. קודם נראה הוכחה, אחרי זה נראה דוגמה. אבל שימו לב שהמשפט הזה אומר שאכן מטרה מספר אחד שרצינו הוגשמה. ולמה זה כך? המשפט אומר שהתמונה של הוקטור V לפי הבסיס B זה המטריצה המייצגת כפול וקטור הקורדינטות. לכן, זה מה שסימנו T לפי V במרכאות. T לפי V פירושו לא בדיוק התמונה, אבל הקורדינטות של התמונה. וזה שווה לזאת איזושהי מטריצה לצורך העניין A, וזה A כפול V. טוב, זה לא בדיוק V, זה הקואורדינטות של V לפי הבסיס V. ולכן, המשפט הזה אומר, לצורך חישוב תמונה, לוקחים מטריצה וכופלים בווקטור. ולכן, כדי לחשב תמונות, זה מטריצה כפול וקטור, בדיוק כמו שרצינו לקבל. אבל שוב, הכל לפי קואורדינטות. עכשיו בואו נראה את ההוכחה. אנחנו רוצים לחשב tb כפול vb ולראות מה יוצא. המטריצה t לפי b כבר נתונה לנו, לכן נחשב את הוקטור קורדינטות לפי b, אבל כדי להוכיח נצטרך להיזכר בדברים שראינו בפרק הקודם. אני אזכיר לכם את זה כאן. ראינו קורדינטות של v, u ועוד v לפי b, זה הקורדינטות של U לפי B ועוד הקורדינטות של V לפי B. הקורדינטות לפי B של דלתא U זה דלתא כפול הקורדינטות של U לפי B. זוכרים למה כל זה נכון? כי ההעתקה שלוקחת וקטור ומתאימה לו את וקטור הקורדינטות לפי בסיס B נתון זו העתקה ליניארית. ולכן, קודם לחבר ואז לחשב קורדינטות, או קודם לחשב קורדינטות ואז לחבר, יוצא אותו דבר. ובאותו אופן, קודם לכפול בסקלר ואז לחשב קורדינטות, או קודם לחשב קורדינטות ואז לכפול בסקלר, זה אותו הדבר. זו העתקה לינארית. אנחנו נשתמש בזה עכשיו בהוכחה. אז הנה, בואו נתחיל את ההוכחה. אני לוקחת וקטור v כלשהו במרחב. אז קיימים סקלרין, Alpha 1 עד Alpha n יחידים, כך ש... v שווה ל-α1 v1 ועוד ועוד-α-N, vn, כתבתי את v כצירוף לינארי של איברי הבסיס, ולכן וקטור הקורדינטות של v לפי הבסיס b שווה למקדמים בצירוף הלינארי, α1, α2 עד עד-α-N. ככה הגדרנו קורדינטות. עכשיו ניגש לביצוע הכפל ולראות מה מקבלים, אבל תזכרו שהעמודות של המטריצה המייצגת t לפי b הן TV1 לפי B עד TVN לפי B. ראינו את זה קודם, שבחשבונים את המטריצה המייצגת, העמודות הן וקטורי הקורדינטות של התמונות. איזה תמונות? של איברי הבסיס. איזה בסיס? הבסיס B. עכשיו בואו נחשב את הכפל. לוקחים את המטריצה המייצגת לפי B, כופלים בווקטור הקורדינטות לפי B. בואו נציב. המטריצה מייצגת את t לפי b, פירושו. העמודה הראשונה זה הקואורדינטות של t ו-1 לפי b, העמודה האחרונה זה הקואורדינטות לפי b של t ו-n. ואת זה כופלים בוקטור הקואורדינטות של v לפי הבסיס b. מה זה אומר? הרגע חישבנו, alpha 1 עד αN. בואו נבצע את הכפל, זוכרים? מטריצה כפול עמודה, פירושו. הרכיב הראשון כפול העמודה הראשונה, ועוד הרכיב השני כפול העמודה השנייה, וכן הלאה, הרכיב האחרון כפול העמודה האחרונה. לכן מה כתוב כאן? כאן כתוב, אלפא 1 כפול העמודה הראשונה, ועוד אלפא n כפול העמודה האחרונה. זו התוצאה של כפל מטריצה בעמודה. זאת העמודה שמקבלים. עכשיו נשתמש בתכונות של קורדינטות. את הסקלר אפשר להכניס פנימה, אז בואו נכניס אותו. ואנחנו מקבלים Alpha 1 TV1 ועוד Alpha N TVN. שימו לב, גם הכנסנו את הסקלר פנימה וגם חיברנו. כלומר, הסקלר שהיה בחוץ נכנס פנימה, הסכום שהיה מפוצל נכנס לתוך סוגר אחד. ולכן, בתוך הסוגריים המרובעים של הקורדינטות לפי B, יש לנו Alpha 1 tv 1 ועוד Alpha N TVN. עכשיו נשתמש בליניאריות של T. זה היה הליניאריות של קורדינטות, עכשיו נשתמש בליניאריות של T. ולכן, מה אנחנו מקבלים? במקום Alpha 1 tv 1 ועוד Alpha N TVN, נוכל להכניס הכל יחד ולקבל שזה הקורדינטות של T של Alpha 1 ו-1 ועוד Alpha N ו-N, הכנסנו את הסקלר, עכשיו נכניס את הסכומים. T, Alpha 1 ו-1 ועוד Alpha N ו-N. סך הכל, הוקטור הזה, זה בדיוק הוקטור V שכתוב לנו פה. ולכן אנחנו מקבלים קואורדינטות לפי B של T, V. וזה כמובן מסיים לנו את ההוכחה. בסך הכל, לבצע את החשבון ולהשתמש בליניאריות של הקואורדינטות ובליניאריות של T. בואו נראה דוגמה. t מ-r2x ל-r2x, האופרטור הלינארי המוגדר על ידי המטריצה המייצגת t לפי b שווה 1, 1, 1, 0, 2, מינוס 1, 1, 3, 0. שימו לב שלנתון הזה אין משמעות בהיעדר הבסיס b. אז בואו ניתן גם את הבסיס b, חייבים להגיד מי זה. אם אנחנו לא יודעים מי זה הבסיס b, אנחנו לא יודעים לפי איזה בסיס בנינו את המטריצה. לא נוכל גם להשתמש, כי לא נוכל לחשב קורדינטות ולא נוכל לתרגם את הקורדינטות של התמונות שנקבל. אז הנה הבסיס B. הבסיס B יהיה F1 זה 1, F2 זה 1 ועוד X, F3 זה 1 ועוד X, הכל בריבוע. זה הבסיס שלנו. מה אנחנו רוצים לעשות? בתור סעיף ראשון, למצוא T של 1 ועוד 2X ועוד 4X בריבוע. זה מה שאנחנו רוצים. אם כך, כדי להשתמש במשפט t לפי b v, כפול vb שווה t של v לפי b, המטריצה מייצגת נתונה, הנה, הוקטור v נתון שרוצים את התמונה שלו, 1 ועוד 2x ועוד 4x בריבוע, לכן מה נעשה? נחשב את הקורדינטות שלו לפי הבסיס b, כלומר צריך לחשב את 1 ועוד 2x ועוד 4x בריבוע לפי הבסיס b. בואו נעשה את החשבון. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו כותבים 1 ועוד 2x ועוד 4x בריבוע, כותבים אותו כצירוף ליניארי של הבסיס הנתון, b. אלפא כפול הראשון ועוד ביתא כפול השני ועוד גמא כפול השלישי. ושימו לב שאת 1 ועוד x הכל בריבוע, פתחנו וכתבנו 1 ועוד 2x ועוד x בריבוע. אחרת לא נוכל לעשות חשבונות. נמצא את אלפא, ביתא, גמא, כולנו יודעים לעשות את זה, והנה מה מקבלים. שאלפא שווה לשלוש, בטא שווה מינוס שש, גמא שווה לארבע. אחרי שכתבנו את הצירוף הלינארי, יש לנו את וקטור הקורדינטות. וקטור הקורדינטות של 1 ועוד 2 x ועוד 4 x בריבוע, לפי הבסיס b הנתון כאן, הוא 3 מינוס 6, 4, המקדמים בצירוף הלינארי. עכשיו, נוכל לבצע את הכפל. מזכירה, הנה המטריצה המייצגת, הנה הבסיס שלנו, והנה וקטור הקורדינטות. עכשיו נשתמש במשפט, ניקח את המטריצה ונכפול בווקטור הקורדינטות לפי b. הנה המטריצה, הנה וקטור הקורדינטות שזה עתה חישבנו, נבצע את הכפל ונקבל 1 מינוס 16 מינוס 15. למשל, 1 כפול 3 ועוד 1 כפול מינוס 6 ועוד 1 כפול 4 שווה ל-1 וכן הלאה. אם כך, קיבלנו ש-1 מינוס 16 מינוס 15 הוא וקטור הקורדינטות לפי הבסיס B של התמונה של הוקטור V שאותו אנחנו מחשבים. עכשיו את זה צריך לתרגם בחזרה. קיבלנו את הקורדינטות, בואו נמצא את הוקטור עצמו, את הפולינום עצמו. מי הוא הפולינום? נכון. אם אני יודעת את המקדמים בצירוף הלינארי, ואני יודעת את הבסיס, אני יודעת לחשב את הוקטור עצמו, שאצלנו זה T של V, שזה יהיה... 1 כפול הראשון, מינוס 16 כפול שני, השני, F2, מינוס 15 כפול השלישי, F3. מציבים את F, מקבלים 1 כפול 1, ועוד מינוס 16 כפול 1 ועוד X, ועוד מינוס 15 כפול 1 ועוד 2X ועוד X בריבוע. תכפלו, תחברו את הכל, ותקבלו מינוס 30, מינוס 46X, מינוס 15X בריבוע. כלומר, T של 1 ועוד 2x ועוד 4x בריבוע שווה למינוס 30 מינוס 46x מינוס 15x בריבוע. למרות שנוסחת ההעתקה לא נתונה לנו, אם יש לי את המטריצה המייצגת ויש לי את, וקטור, את הבסיס שלפיו בנינו, תנו לי וקטור, אני אחשב את הקואורדינטות, אני אכפול ויש לי את התמונה. רק מה? התמונה נתונה לפי הבסיס b. בואו נראה עוד דוגמה אחת. למצוא t של 1 ועוד 2x ועוד x בריבוע. רגע, זה מוכר לנו, נכון. שימו לב שזה בדיוק f3. אני רוצה למצוא את התמונה של f3, איבר בסיס. טוב, כשיש לי איבר בסיס, אני יודעת בעל פה למה שווה וקטור הקורדינטות שלו. מאחר וזה f3, איך כותבים את f3 באמצעות f1, f2, f3? נכון מאוד. זה 0 כפול הראשון, ועוד 0 כפול השני, ועוד 1 כפול השלישי. ולכן, וקטור הקורדינטות של f3 לפי b שווה ל-0, 0, 1. עכשיו, נוכל לכפול. המייצגת כפול הקורדינטות של f3, שימו לב, f3 זה הוקטור שלנו, זה המטריצה הנתונה, כפול 0, 0, 1. ומה יוצא פה? נכון, באופן מאוד לא מפתיע, יוצאת העמודה השלישית. למה זה לא מפתיע? כי ככה בנינו את המטריצה המייצגת. איך בנינו אותה? הפעלנו t על הבסיס, על f1, f2, f3. איך קיבלנו את העמודה השלישית? לקחנו את t של f3, תרגמנו קורדינטות לפי, של התמונה לפי f1, f2, f3, קיבלנו 1 מינוס 0, ואת זה שמנו בעמודה השלישית. ולכן, התמונה של f3 נמצאת בעמודה השלישית. איפה נמצאת התמונה של f1? נכון, בעמודה הראשונה וכן הלאה. טוב, אז קיבלנו ש-1 מינוס 1, 0, זה התמונה של f3 לפי b, ולכן, מי זה t של f3, לא הקורדינטות, התמונה עצמה, 1 כפול הראשון, מינוס 1 כפול השני ועוד 0 כפול השלישי. תציבו ותקבלו, 1 כפול 1 ועוד מינוס 1 כפול 1 ועוד x, ועוד 0 כפול 1 ועוד 2x ועוד x בריבוע, וסך הכל מזה מקבלים, שזה מינוס איקס. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא. תודה רבה לכם.